יום הזיכרון לאלוף המילואים רחבעם זאבי, זכרו לברכה, בכמה בתי ספר בתל אביב החליטו שלא לציין היום את היום הזה. המנהלים נימקו את ההחלטה במה שהגדירו המורשת הבעייתית של השר לשעבר שנרצח בידי מחבלים לפני 16 שנים. אנחנו משוחחים עכשיו עם יעל זאבי, קלתו של רחבעם זאבי. יעל, שלום לך. שלום. יעל, 16 שנים לרצח גנדי, וזה יום הזיכרון השני שאתם המשפחה מציינים בצל הסערה הציבורית. איך רואה המשפחה את מה שאנחנו עדים לו בימים האחרונים? המשפחה ממשיכה לזכור ולהנציח את הזיכרון הטוב שיש לנו. עבורנו רחבעם זאבי, האבא, הסבא, החם, ממשיך להיות אותו דבר. אותנו זה לא החליש או ערער, להפך. אנחנו רואים את האהדה של הציבור, אנחנו רואים את האנשים שנלחמו איתו, שבאים ודופקים לנו בדלת ומספרים לנו סיפורים שמרגשים, סיפורים שלא ידענו. עבורנו התקופה הזאת הפכה רק לטובה, כי... כן. גילינו כמה הוא עשה למען המדינה, גילינו כמה הוא היה למען המדינה הזאת, למען החיילים שלה, למען הציבור הפשוט, כמה הוא היה איש ארץ ישראל אמיתי, כמה היה אכפת לו. זה מה שאנחנו חווים בשנתיים האחרונות. הפוך על הפוך. אבל בכל זאת, כשאת קוראת בעיתון היום ושומעת על אותם מנהלי בתי ספר ומורים שהחליטו לא להקדיש שיעור אחד למורשת של רחבעם זאבי, מה את חושבת על ההתנהלות הזאת של בתי הספר? אני קודם כל ליבי כואב על התלמידים שאלה מנהליה. זה דבר ראשון. דבר שני, הם מפספסים. זה שהם לא מדברים עליו, ולא מדברים על העשייה הרבה שלו, ולא מדברים על מה שהיה פה לאורך כל השנים, וממדרים תלמידים מהאמת האמיתית שהייתה פה, כי יושב איזה מנהל מהשמאל שמביא את הפוליטיקה לתוך משרד החינוך, זה עצוב בשנת 2017, שאלו פני החינוך עבור הילדים שלנו, והילדים שלנו היום הם הלוחמים של המחר. אז אם מנהל החליט למדר את התוכנית של רחבעם זאבי, את ההנצחה שלו, את היום הזיכרון שלו, ולא לספר עליו, ולא לספר על העשייה שלו, שבעצם זה עמודי המדינה הזאת, בעצם זה לאורך כל התקופות, העשייה הכי יפה שהמדינה הזאת ראתה, עם האנשים הכי נכונים שלה, אז אם הוא החליט למדר אותה, ולא לתת לתלמידים להחליט בהחלטה הפנימית שלהם, מה נכון להם לקחת ומה לא נכון להם לקחת, זה עצוב מאוד. וכואב לי על התלמידים, לא מעבר לזה. כואב לי שהיום מנהל יכול לשבת ולמדר ולהחליט מה הוא עושה, שהוא מלמד תלמידים נידוי, שהוא מלמד תלמידים דוגמה הכי עלובה שאפשר לקבל. יעל, אבל יש דרך, לא יש דרך אמיתית להתמודד עם הדברים האלה, עם העדויות והסיפורים ששמענו באותו תחקיר עובדה, שבעצם רחבעם זאבי לא בחיים, אי אפשר לשאול אותו אם הדברים האלה נכונים או לא נכונים, ואולי הקרב הזה מבחינתכם זה קרב אבוד. תראה, אמרת נכון, רחבעם זאבי 16 שנים מתחת לאדמה. את מה שהוא עשה למען המדינה הזאת אי אפשר למחוק. זה בעמודים שלה, זה ברחובות שלה, זה במדינה הזאת, זה חלק מהמדינה הזאת. אבל את האמירות העלובות שנעשו מאחורי בילון בדוי, אלה אמירות, זה לא עובדות. לצערי, התקשורת השמאלנית תמיד הייתה חזקה. ולצערי, הם לקחו את זה והפכו, אתה יודע, מדבר קטן להפוך דבר כזה גדול, זה רק תקשורת חזקה יכולה לעשות. לא היה פה מבחן אמיתי, כן. לא הייתה פה בדיקה אמיתית. לקחת אדם 16 שנים מתחת לקבר ולבוא ולהגיד את האמירות האלה, זה עלוב, זה לא מכובד. התביישו להם מי שעז לעשות את זה. ואתה יודע מה? מבחינתנו, גנדי, רחבעם זאבי, נשמר איש ארץ ישראל, אבא מדהים, בעל נדיר.
הוא נשמר מישהו. אי אפשר לקחת את מישהו, אי אפשר לקחת את מה שהוא עשה, ולנסות להטעות את זה בעיתונים ובאמירות. בוא תראה את האהדה, תפתח רשתות, תפתח את הפייסבוק, תפתח את כל הרשתות, ותראה את האהדה של הציבור. אז לא עובדה, ולא הטלוויזיה, ולא התוכניות המפוארות נגד גנדי הצליחו להחליש אותו. הדברים כי ברורים. כי מי שעושה באמת, אי אפשר לקחת את זה ממנו. יעל זאבי, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה. באהבה רבה.